מוריה, איך עושה הכבש? איך עושה הכבש? איך עושה הכבש? ואיך עושה... איך עושה הכבש? מוריה, איך הכבש עושה? תסתכלי פה במצלמה. תגידי ביי ביי. כן. ותגידי סבתא. סבתא? ותגידי אבא. אבא? כן. ותגידי אמא. בבא. כן, בבא, נכון. ואיפה כלב? הו. הו, איך עושה כלב? הו. ואיך עושה כבש? טעים לך האוכל? כן? עכשיו בוא נשתה. קחי לשתות. קחי. כן, קחי. עשי בלונים. עשי בלונים. עכשיו לשתות, לא, עכשיו לשתות. בוא נראה את מוריה שותה. כל הכבוד, עשי כפיים למוריה. כל הכבוד. איפה אבא? פפא. ואיפה סבתא? עכשיו בוא נראה את מוריה שותה. בוא נראה את מוריה שותה עכשיו. כן, בוא נראה אותה שותה. בוא עכשיו לשתות. כן, כל הכבוד. עכשיו מוריה אוכלת. רוצה אבוקדו? כזה? בוא נראה. קחי. קחי אבוקדו. כן, אחרון. יאללה, הולכים, קחי. הולכים. יאללה. קחי אבוקדו והולכים. הנה הולכים, הנה הוא בא. בוא נלך. בוא נלך בחוץ. כל הכבוד, בוא נלך בחוץ, בואי. תגידי שלום במצלמה. תגידי שלום. תעשי ככה שלום. תעשי שלום, ביי ביי. שלום. תגידי אבא. אבא. תגידי אבא. אבא. מה את רואה שמה?